שלום, פריבייט. היום נועם עולמי מביא אתכם למטבח של תהילה. אנחנו היום נכין שקשוקה, אוכל ישראלי. ונשתמש בכל הירקות שקנינו אתמול בשוק מחנה יהודה. אז בואו, איתי, אני מקווה שאתם רעבים. אז לפני שאנחנו מתחילים, בואו נכין את כל האוכל שצריך. בצל, פלפל חריף, אם רוצים, קצת שום, פטריות, עגבניות, עוד עגבניות, כמו שלמדנו אתמול, ביצה, שתי ביצים, מלח, פלפל, קצת פפריקה, ולסוף פטרוזיליה. וכמובן, אנחנו צריכים שמן זית ו... מחוות. עכשיו נתחיל לחתוך. עכשיו נחתוך את השום. עכשיו נתחיל לחתוך את הפטריות. עכשיו נחתוך את הפלפל חריף, אם אוהבים חריף. עכשיו נחתוך את העגבניה. יש לי סכין אחר שזה קצת יותר קל לחתוך את האור. נעשה את זה דק דק דק. והדבר האחרון זה פטרוזיליה. עכשיו הכל מוכן להתחיל. נתחיל לבשל. קודם שמים קצת שמן זית ומחכים עד שזה יהיה חם חם. עכשיו אנחנו נוסיף את הבצל. ונערבב קצת. וניתן לזה כמה דקות לבשל. עבר כמה דקות, נוסיף את השום. עכשיו נוסיף את הפלפל חריף. נערבב טיפה. ואז נוסיף את ה... אני יודע... פטריות. אנחנו נוסיף את העגבניות שחתכתי. בשלב הזה אני אוסיף קצת מלח. אני אוסיף קצת פלפל. אני אוסיף קצת פפריקה מאושנת. ונערבב. עכשיו נוסיף את העגבניות. לא את הכל, רק קצת. ונערבב שוב. ומחכים שזה יהיה הרבה יותר נוזלי. שיהיה הרבה יותר מיץ, ואני גם מוסיפה עוד קצת מלח. עכשיו אנחנו מוכנים לחלק הכיף. עושים שתי חורים במחוות. אפשר גם להוסיף יותר, אני רק מכינה שתי ביצים. ומביאים ביצה אחת, ושמים את זה בתוך החור. עכשיו לביצה השנייה, שים שוב חור. ושמים.
עכשיו מחכים. בוא נבדוק מה שלום השקשוקה שלנו. יודעים שזה מוכן, שהלבן לא זז. אז בוא נראה. לא, זה עוד לא מוכן. בוא ניתן לזה כמה דקות. ונחזור. אוקיי, נראה לי זה מוכן. כן. אז אפשר לחבות. עכשיו, חלק הכי כיף בעיניי, לקחתי קצת בצל ירוק. אוי! סליחה. עכשיו קצת פטרוזיליה. סליחה. ועוד משהו מאוד מאוד ישראלי שאני אוהבת, טחינה. נוסיף קצת טחינה. ועכשיו מוכן לאכול. אז תודה שבאתם למטבח שלי בירושלים. אני הולכת לאכול את ארוחת צהריים שלי, ובינתיים דש מנועם עולמי ומסורתי עולמי, ואנחנו מחכים לכם בארץ לאכול שקשוקה וללכת לשוק מחנה יהודה. ספסיבה! חם, טעים.